כדי לאזן בין שגרת חיים לבין הצלת חיים, פיקוד העורף מגדיר אילו פעילויות ניתן לקיים בכל אזור בארץ בשלושה נושאים עיקריים: מקומות עבודה, פעילויות חינוכיות והתקהלויות. כדי לדעת האם ניתן לקיים כל אחת מהפעילויות הללו, צריך לענות על שלוש שאלות. היכן מקום המגורים או מקום הפעילות שלכם? מה ההגבלות שבמסגרתה ניתן לקיים את הפעילות? ואיך ניתן לבצע את הפעילות בהתאם להגבלות? שימו לב, פיקוד העורף עונה על שתי השאלות הראשונות, מקום הפעילות ומהי הגבלת הפעילות. את המענה לשאלה השלישית, איך ניתן לבצע את הפעילות בהתאם להנחיות, יספק כל מוסד, עסק או ארגון בהתאם לכלים העומדים לרשותו. לדוגמה, אם פיקוד העורף קובע כי באזור מסוים הגבלת ההתקהלות היא עד 100 איש במבנה, ובאותו אזור יש אולם אירועים שיכול להכיל 300 אנשים, באחריות האולם להתאים את פעילותו להגבלות. מדיניות ההתגוננות תקפה ל-48 שעות ממועד פרסומה, והיא נבחנת בכל 24 שעות, כדי לוודא שההנחיות תואמות את הערכות המצב השוטפות. זכרו, עורף חזק, צבא חזק, מנצחים ביחד.